למות, אני בדיכאון. אני חוקת בי כדור בגרון. אז מה את חושבת על החיים? את אוהבת את החיים? את אוהבת את החיים? אז מה את חושבת על החיים? הזיה כזאת? זה לא באמת משהו שמתקיים. החיים לא קלים. מה קשה לי? אני חושבת שאת כל כך חושבת שלא מגיע לך טוב, שרק כשרע לך, את מרגישה שאת חיה. מה את חושבת שעושה לי טוב? החברים שלך, ההצלחות שלך. ג'וס עושה לך טוב, שעושה לך טוב? אני רוצה להגיד שנשים עושות לך טוב, אבל... מה עושה לי רע? כן, כשטוב לך, זה נכון, זה מדויק. כשטוב לך את נכנסת לחרדה. את עושה תמיכה. את שילוב בין בייה של אור ואהבה וזקנה מקוננת ביוון, כאילו. אני חושבת שהחיים הם די אחלה. מה החליט על החיים? אני לא מאמינה. העצב הוא ידיד שלי. הוא כבר לא ישות בתוכי. אני לא מאמינה שאני חיה, שאני כאן, שאני יצור אנושי. אני לא מאמינה שהקרמה שלי הפכה אותי לבחורה בישראל בשנת 2010 ולא לעלה של עץ מנגו במטעים בהוואי. אז באיזה סרט אני חיה? Next question. אז עוד שעה יהיה בסדר. אז מחר יהיה בסדר. טעון שיפור אז, טעון שיפור, יש לך איזה נקודות לחזק. אז עוד שבוע יהיה בסדר. פחד יכול להניע אותך או לתקוע אותך. אין מה לפחד, אלא מהפחד עצמו. אלה החיים, קבלי אותם בפנים שלך וקיבלתי אותם בפנים. בואנה, הכל פשוט מעוות, כאילו, כולם חיים בסרט. אם נגיד היית צריכה לשייך את החיים שלך לז'אנר, פנטזיה. אני מדברת בכלל בגדול, לא יום-יום. דרמה אמריקאית. קומדיה רומנטית. מבחן פסיכולוגי מעוות. את רואה את החיים כדרמה קומית. מה שלא הורג אותנו מסריט אותנו, ומה שמסריט אותנו מצלק אותנו. וזה בדיוק ככה. מתאהבים בדיוק באותן עוצמות. עפים לשמיים. להתאהב זה רק ברי מזל, זה קורה להם. יש אנשים שלא מספיק חזקים בשביל להתאהב. יש אנשים שאין להם את האופציה הזאת, אז הם מתקשרים. יש אנשים שלא נשארים בתוך מערכת יחסים שהם אוהבים בה, כי הם חלשים. מה יפה בחיים? את אוהבת את החיים? חיים הם כמו... כמו אוסף מוחקים. אתה אוסף, ובסוף אין לך מה לעשות עם זה. אין לנו משהו רע פה. מה אין? משהו רע? אין? הכל טוב? מה יש לי חוץ מזה? מה יש לי חוץ מזה רז? מי שהחכם סובל. מה זה המשחק הזה? ברגע שאת נמצאת במקום של חרדה ופחד, את יכולה לבחור אם לתת לזה להניע אותך, או לתת לזה לתקוע ולקחת אותך. אז מה את חושבת על החיים? את אוהבת את החיים? אני לא יודעת.